משיח בפתח, משיח אף פעם לא מאחר. משיח כבר בא, משיח כבר בא ממזמן. משיח כבר בא, משיח כבר בא ממזמן. לפעמים אני מדייק על פי פריט אחד, אבל בעצם פריט האחר, פריט אחד שציירתי, אבל בעצם הגדלים לא על פי מה שנראה פה, כמו המיטה ש... הסתכלתי, ראיתי שזה הדלת מגיעה עד לפה ועד הספרייה, אז התאמתי את זה, וכפי שנראה המיטה יצאה ארוכה למדי. שמח לשתף ממני, רוסי אלף.